אחד, לראות את המדרגה הבאה, שעוד לא הגענו אליה, לתת לנו את האור שלה, ואז זורקים אותנו, בועטים לנו בקופסה, ואז משתמשים ברצון שלנו, ברצון לקבל, כדי להגיע לאותה מדרגה. לא הבנתי. אנחנו רואים שלפעמים מראים לנו את המדרגה הבאה, כן. עוד לא הגענו אליה, נותנים לנו את ההערה שלה, ואז מורידים אותנו חזרה כדי שנעבוד ונגיע לאותה מדרגה. נכון. אז גם פה משתמשים עם הרצון לקבל שלנו כדי להגיע לאותו מדרגה. השאלה היא, כשאני רואה שיש אור במדרגה אחרת, או שיש התקדמות במדרגה אחרת, שאלה למה אני רוצה את זה. או בכלל למה אנחנו רוצים את האור. אמר שיראו לי ששם יש עכשיו איזשהו מאכל טעים, והוא נמצא על ההר השני. ואני אומרים לי, הנה, זה על ההר, עכשיו אתה תתאמץ להגיע אליו. ובאמצע יש עמק, ואני צריך לרדת לעמק כדי לעלות להר, ולהתגבר על כל מיני דברים בדרך. שאלה למה אני רוצה בכלל את המאכל הטעים בהר השני? תשובה. רק כי השם רוצה שאני אוכל את המאכל הזה. זאת אומרת, למה אני רוצה ליהנות בחיים? אם אני רוצה ליהנות לא כי השם רוצה שאני אהנה, אז אני אהנה לעצמי ואני אהיה נפרד מהשם. אז גם כשאני עובד עם הרצון לקבל, אני צריך לעבוד עם הרצון לקבל כי השם רוצה שאני אקבל. אם אני עובד עם הרצון לקבל עם התענוג שלי כי אני רוצה לקבל את התענוג, אם אני רוצה ליהנות בגללי, אז אני נפרד מהשם. כי הרי מה שיוצר את דבקות בהשם זה השוואה צורה. ואם אני רק רוצה לקבל, והבורא הוא כל כולו השפעה, אז יש שינוי צורה, ושינוי צורה נקרא שנאה וריחוק, לא דבקות. דבקות יכולה להיות רק על ידי השפעה צורה. אני צריך להיות בבחינת השפעה. אז איך אני אהיה בבחינת השפעה ואני גם מקבל? רק בתנאי שאני מקבל, כי הוא רוצה שאני אקבל. לא בגלל שאני רוצה לקבל. ואיך אני יודע שזה יהיה ככה? אני צריך להיות יכול לוותר על זה. אני רואה משהו ממול בא, ממש נפלא, אבל אני לא רוצה אותו. למה? כי אני רוצה להשפיע. זה כמו שנותן לנו בפתיחה באות אתוור, את המשל עם המארח, עם האורח, שבא ונותן לך הסעודה, אתה אומר, אתה מסרב. הסירוב שלי לאכול ממנו, אני מקבל עוד חסדים, ובונה את הכלי דאור חוזר. בכלי דאור חוזר, בכלי של היחד, מותר לקבל. אבל לא בכלי העצמי. אם בן אדם לומד תורה, ואני לומד תורה כדי שיהיה לי פרנסה יותר טובה. אני נותן תרומה כדי שהבנים שלי יהיו בריאים. זה הכל לקבל לעצמו. אבל אם הוא יגיד, אני נותן תרומה כדי שהילדים שלי יהיו בריאים, כי זה רצון השם. ורצון השם הוא שאני אפעל כדי שהם יהיו בריאים. כי הוא רוצה, לא כי אני רוצה. מה, אתה לא רוצה? כן, אני כן רוצה. אבל אם זה היה לא ברצון השם, לא הייתי עושה את זה. ואם אני אומר את זה, אז יבדקו אותי. ואז יגידו, הנה, פה תראה, פה השם לא רוצה. ואתה כן רוצה, מה אתה עושה פה? פה השם לא רוצה שתישן, הוא רוצה שתקום ללמוד. אז פה בודקים אותנו. אם אני מוכן לוותר על מה שאני רוצה, כשזה ברור לי שהשם רוצה אחרת. ואז אני צריך להתאמן. להתאמן, לוותר על הרצון שלי, כשרצון השם הוא אחר. איך אני יודע מה רצון השם? אחד הדברים לבדוק מה רצון השם, שלא תחליט בעת המעשה מה רצון השם. כי בעת המעשה אתה, השופט שלך משוחד. ואסור לתת שוחד לשופט. השופט, מה זה השופט? זה השכל שלך. הוא שופט. אבל אם הוא שופט רק לפי מה שאתה עכשיו מאוד מאוד רוצה את זה, אז זה לא טוב. אם אתה בבוקר מתעורר, בלילה, ואת שוקל, לקום או לא לקום, שופט משוחד. תחליט לפני שאתה הולך לישון. מתי אתה תקום? החלטתי לקום בשעה, איזה שעה? 14:50. החלטתי לקום ב-14:50. בבוקר השופט אומר, אולי נחליט עכשיו? אמרו, אין מה להחליט, יש החלטה כבר. לפי מה שהחלטתי זה רצון השם. עכשיו, אני רוצה לישון, אבל השם רוצה שאני אקום. אז בודקים אותי. אני אומר, לא. אני מאוד רוצה לישון, אבל אני אעשה את רצון השם. אני מוותר על השינה. למה? כי השם רוצה. לאט לאט אני צריך להרגיל את עצמי שאני עושה את רצון השם, אבל זה בתנאי, מתי אני אצליח? מתי אני אצליח לעשות את רצון השם ולא את רצוני? באיזה תנאי? שהשם גדול בעיניי.
אבל אם השם לא גדול בעיניי, והוא רק מטריד אותי כל הזמן, תעשה זה, תעשה זה, אל תעשה זה, כן תעשה זה, אז בשביל מה אני צריך לעשות משהו עושה? עדיף לא לדבר איתו בכלל. כל פעם כשאני מדבר איתו, אומר לי לעשות משהו שאני לא רוצה. אז חבל לדבר איתו. אז אני לא רוצה לדבר איתו יותר. אומר לך, הפוך. תדבר איתו יותר, ולהפך, תהלל אותו. תקרא קצת תהילים, תהלל את השם. האם, שואלת נעבר, האם יכול להיות לנו, אלה שנמצאים בתחתונים, מצב שיש קודם גילוי של הכלל, רק אחר כך יופיעו הפרטים שבאים לחזק, לעבוד ולאשש אותו? התשובה היא כן. יש הרבה מצבים כאלה שאנחנו מרגישים ורואים את הכלל, ואפילו קצת חשים אותו, אבל עדיין לא יכולים לפעול אותו, מכיוון שאין לנו את הפרטים, כי זה עוד לא יורד ללב. זה כשאנחנו, למשל, מבינים משהו בשכל, אפילו מרגישים שזו הבנה אמיתית ונכונה, אבל עוד לא מרגישים שיכולים לחיות את זה. ואז צריך באמת לעבוד על כל הפרטים. איך עובדים על הפרטים? רואים את ההשלכות של אותו דבר, ההשלכות של הדברים, על כל מיני מקרים בחיים, ופועלים גם אותם. כשפועלים אותם אגב אותו כלל, ומנסים לראות את הטוב שבהם אגב אותו כלל, ופועלים כדי לשרת את אותו כלל, אז הכלל הזה הולך ומתגבר, ואז אפשר להשיב אותו אל הלב. כלומר, צריך לעשות לו פרסום לאותו כלל שהוא חשוב. וכפי שלמדנו, כשרוצים להוריד את הכלל, את מה שאני מבין, ללב, אז יש לנו שיטה. מה השיטה, יהודה? כשאני מבין משהו בשכל, אבל הוא עוד לא ירד ללב. אתה מבין שאתה צריך לאהוב את החבר, לא ירד ללב. אתה מבין שצריך ללמוד תורה, לקום בלילה, לא ירד ללב. מה שאני מבין, צריך להשתמש בדמיון, בשביל להתרגש מהדבר הזה בדמיון. כן. לבנות ככה הרגשה, וכמובן צריך לחיות בתוך סביבה ש... לפרגן. לפרגן, לשלם על הדבר במה שיקר לי. לפרגן, לשלם, וכשמגיע הרגשה, להבין שאני לא עושה את זה בשביל הרגשה. כשמגיע האור, לוותר עליו כסיבה. שיטה לא צריך הרבה. לפרגן, לשלם, וכשמגיע האור, לוותר עליו כסיבה. לשלם, לפרגן, לעשות לו פרסומת שהוא דבר טוב. אם הדבר הזה לא גדול, אין לי מה לפעול בשבילו. אם אני פועל רק בשביל עצמי, אני ממילא קטן. אני לא אצליח. צריך לפעול לדבר כי הוא גדול. אני צריך לפרגן לו, לעשות לו פרסומת, לשים שלטים, להלל אותו, לעשות לו קישוטים. אחר כך צריך להסכים לעבוד קשה ולשלם עליו, כי מה שאני עובד בשבילו נהיה חשוב בעיניי. אבל אם לא פרגנתי קודם, אז הוא ימאס עליי. כי אם אני רוצה למשל ללמוד תורה, אבל אני לא פרגנתי לתורה כמה היא חשובה, אז זה ימאס עליי. כל יום לבוא ללמוד תורה עדיין, מה זה לא עושה לי כלום. צריך ללמוד עכשיו על שור ופרה וחמור, מה זה עושה לי בחיים? אבל אם פרגנתי לתורה שהיא דבר עצום וגדול, ואני רוצה להתחבר למחשבה של תנאים ואמוראים, ואני מבין שזה מתקן את העולם, ואני רוצה לעסוק בתיקון העולם, ואני מצטרף לרבותיי, לאנשים שאני מאוד אוהב, אז יש טעם להתייגע. ואז כשאני מתייגע, זה הופך להיות דבר עוד יותר חשוב בעיניי. אבל אז, יום אחד אני בא, אני מרגיש, איזה תענוג, תענוג עצום. חייב פה לעצור ולהגיד, לא בשביל התענוג. לא ללקק את העצמות ולהגיד, היה כדאי. אסור. כי אז, רגע אחד שאני לא יענה, אני אגיד, אז לא כדאי. הנה, פעם נהניתי, היום לא נהניתי. אם אני לא נהנה, אז כנראה זה כבר לא טוב. אבל זה לא טוב או לא טוב בגלל שאני נהנה או לא נהנה. זה טוב או לא טוב בגלל שזה דבר גדול ממני. ולכן צריך לעשות את שלושת הפעולות הללו. חמד גוג ומגוג כעבודה הפנימית בלבד. תודה. מה עם מלחמת גוג ומגוג? מלחמת גוג ומגוג היא מלחמה על ההגיגים. מה ההגיגים הנכונים? כדי לעבוד את השם. כי עיקר העבודה
היא לא תהיה על הפעולות. כולם מסכימים שפעולות של השפעה צריכים לעשות. אבל איזה רעיון יוביל את העולם? על זה תהיה המלחמה. יהיו מוכנים לעשות מלחמה עקובה מדם על רעיונות. לא על שטחים, אלא על רעיונות. איזה רעיון יוביל את העולם? זו המלחמה. והשאלה היא, אם ההגיגים של תורת ישראל תשלוט בעולם, או ההגיגים של אומות העולם. על זאת תהיה המלחמה, וכשיבוא משיח צדקנו, הוא ירא ויעיר את העולם, בעיקר בגדלות ההשגה, שידעו אותי למקטנם ועד גדולם. ואז יראו שידיעת השם היא הדבר החשוב, ולא הידיעות של התורות החיצוניות. ודוד שואל, שאלה על כבוד הרב, כתוב בזוהר, כל מן דנתיר ברית קדישה כאילו קיים אורייתא. כל מן דנתיר ברית קדישה כאילו קיים אורייתא, קדישה כולה, דה הברית שקול ככל אורייתא. איך ייתכן ששמירת הברית שקולה לקיום התורה כולה? כן, אז כתוב ששמירת הברית שקולה לתורה כולה. כי מי זה הברית? זה יוסף. מי שלא רוצה להשתחוות ליוסף, אם האחים, מה שמאוחה עם הברית, לא משתחווה ליוסף, אחר כך צריך למכור אותו לעבד. ויש חשש גדול שכשהוא יורד למצרים, ירד למקום של עבודה זרה. אומר בעל הסולם שהברית היא חשובה, מכיוון שכאשר אדם לא שומר על הברית, אז הוא לא יכול לעבוד למען מטרה שהיא נשגבה ממנו. כי אם הוא לא עובד למען הברית, אז הוא עובד רק למען הרצון לקבל שלו לעצמו. כי ברית זה מחויבות. וברגע שיש לך מחויבות, אז אתה יכול ללכת עד שתגיע למקום שבו תשיג את אותו דבר שרצית. מכיוון שאנחנו צריכים לקבל את התכלית, את המטרה, רק דרך הפרטים, ובפרטים אין עדיין את התענוג הרצוי, אין את הפרי. אז צריכים ללמוד להתייגע ולסבול. אם אין לי ברית, ואני לא שומר על הברית, אני אדם שהוא הפכפך, שלא יכול לקבל החלטה ולעמוד בה, אי אפשר לסמוך עליי. על מי שאי אפשר לסמוך, אי אפשר להגיע איתו לאהבה, כי אולי מחר הוא יבגוד בי. אותו דבר כלפי השם יתברך. אומר, אבל אני אוהב את השם, אני מוכן לעשות את הכל בשביל השם, אבל כן, אולי מחר אתה תבגוד בי. שכל אחד ישאל את עצמו, האם היית מוכן להתחתן עם אישה שאומרת לך, תראה, היום אני איתך, מחר אני לא יודעת, מה שאני ארגיש. אם אתה פועל רק לפי הרגשה, היית מוכן להזכיר דירה למישהו שיש לך דירה והיום אומר לך, תשמע, היום אני גר בדירה שלו, מחר נראה איך שאני ארגיש. למה אתה עושה איתו חוזה? מי שלא שומר על חוזים, מי שלא שומר על הסכמים, מי שלא שומר על ברית עם השם, וכך קיבלת את התורה, אמרת נעשה ונשמע, אתה רוצה טוב, אתה לא רוצה, אל תיקח. אבל אם אתה רוצה להגיע לקשר של אהבה עם השם, בלי ברית, שזה אם מייצרת את האמון, אז אין אהבה. ויותר מזה, שהברית היא מייצרת אמונה. ובלי אמונה אין את הכלי לשאת את היחד. כי האמונה, האמון ההדדי, זה הכלי לשאת היחד, והברית היא זו שיוצרת את האמונה. כי הדרך שלנו היא דרך של השקפה, ברית, יראת הרוממות, אמונה, ומשם באה שמחה ואהבה. לכן חייב את הברית. בלי ברית זה אין דרך. איך נבוא מהפרטים אל הכלל? זה מה שבא יוסף ואמר, שאני רואה שגם מצד המוחה, הכוכבים, צריכים להשתחוות לי, וגם מצד ליבה, האלומות, שזה צד הגוף, שהוא אילם, צריך להשתחוות לי. למה? כי בדרך צריך להשתחוות לברית. רגע, אבל יהודה הוא המלכות. הוא גדלות ההשגה, יהודה לא עכשיו. גם פרשת ויגש, על מה המלחמה ביניהם? מי צריך לשלוט? יהודה או יוסף. הוא אומר, אני צריך לשלוט בדרך. אי אפשר שיהיה דבר השם מירושלים אם לא נקדים, כי מציון תצא תורה. ציון זה יסוד, זה הברית. זה דרך התורה. כי מציון תצא תורה. אחר כך דבר השם מירושלים, שהיא מבחינת המלכות. אחר כך יכול להיות בית מקדש, קיבוץ גלויות, אבל קודם כל, משיח בן יוסף. לכן חייב את הברית קודם. מה זה אומר גילוי אליהו, והאם צדיקים יכולים לשנות מציאות?
השתי השאלות הוא שואל, מה זה גילוי אליהו, והאם צדיקים יכולים לשנות מציאות? קודם כל השאלה היא, מי זה אליהו? תשובה, אליהו מבשר הגאולה. אם אדם יכול להשיג את הבחינה שאצלו מבשרת את הגאולה, יש לו גילוי אליהו. גילוי אליהו זה לא משהו חיצוני שיבוא איש עם זקן לבן ותראה מישהו זקן, ואני אגיד, גיליתי את אליהו. יש הרבה אליהו, תפתח ספר טלפונים, תראה הרבה אליהו. אתה לא צריך לפגוש אליהו גשמי, אתה צריך לפגוש אליהו שמבשר אצלך את הגאולה. זה לא מדרגה כל כך גדולה, גילוי אליהו. אומר רבי חיים ויטל, זה צוקל, שגילוי אליהו אפשר להגיע. זה הדבר שקצת מתאמנים אפשר להגיע. במה אפשר קצת להרגיש מה זה גילוי אליהו? שכשאתה לפעמים מרגיש, הנה, אני רואה שאם אני אעשה ככה, זה דבר אמיתי. הוא מבשר לך את הגאולה, אבל אם הוא מבשר את הגאולה, זה לא אומר שאתה תבוא ותעשה. אליהו גם שוחט את נביא הבעל. אליהו גם, בגלגול שלו, הורג את כוזבי בצור ואת זמרי בן סלו, מי שעובד את העבודה של ההפקרות הגופנית, של עבודת הפאור. שהוא אומר, אני, הכל מותר לי, אני זורם עם הכל, אני מוכן אפילו שהביזוי יהיה הדבר הגדול אצלי, אני יכול לבזות הכל. גילוי אליהו זה אומר שאני תופס את הנקודה שמבשרת לי, הנה, זאת האמת. הרגשת האמת, הרגשת האמת החזקה שיש לאדם, זה גילוי אליהו. כמובן, יש עוד מדרגות שצריך לדבר עליהן כשדברים על גילוי אליהו, אבל זה ככה באופן הפשוט. והשאלה השנייה שלך, האם צדיקים יכולים לשנות מציאות? צריכים לדבר קודם כל מה זה מציאות. אם אתה שואל אם הם יכולים לשנות את המציאות הגשמית, התשובה לא צריך להיות צדיק בשביל זה. אני גם יכול לשנות, תראה, המשקפיים היו פה, הרמתי, הם לא פה. הנה, שיניתי מציאות, הם היו קודם פה, עכשיו הם לא פה, מה הבעיה לשנות מציאות? רק מה אתה רוצה לשאול? האם הם יכולים, נגיד יורד גשם ולא יהיה גשם? כן, אפשר, ישימו מסך, לא יהיה גשם. למה אתה רוצה שזה יהיה בכוח המחשבה? למה? מה זה נותן לך? למה מחפשים את הדברים המסתים האלה? ואם הקדוש ברוך הוא יגזור שהבן אדם הזה יחולה והוא לא יחולה, למה זה יותר טוב מרופא שייתן לו אנטיביוטיקה ולא יחולה? למה אתה רוצה את הצדיק שיעשה את זה? בשביל מה אתה רוצה לשנות מציאות? תשובה, כי המציאות קובעת. כך אדם שואל, אומר, המציאות קובעת, אבל המציאות לא קובעת. אז תפסיקו לחפש צדיקים שמשנים מציאות ועושים קוסמויות, ועושים כל מיני קמאות וברכות לשנות מציאות. אבל כתוב, צדיק עוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. ויש סיפורים גם, הרבה סיפורים כאלה, אבל זה רק סיפורים, זה משלים. כמה פעמים אפשר לומר, כמו שכתוב, כמו שאומר בעל הסולם, אני אביא זה. זוהר ויצר עמוד צמח ב' אומר, מדבר שם על עניין השבטים, אומר, ואין להקשות, איך אפשר שבזמן קצר כזה, מעת שחזרו השבטים עם עגלות פרעה לאביהם, עד חזרתם למצרים, יוליד 10 בנים. אומר, אתה יודע איך זה? אומר, בעל הסולם, כי האמת הוא, שאין הזוהר מדבר במקרים גשמיים כלל, אלא בעולמות עליונים, שאין שם סדר זמנים כמו בגשמיות, וזמנים הרוחניים מתבארים בשינוי צורות ומדרגות, שהם למעלה ממקום וזמן, כמו שביארתי בספרי תלמוד 10 ספירות. איפה הוא ביאר את זה שם? בחלק א' בהסתכלות פנימית בוט למד ד' מה זה זמן ברוחניות? מספר חידושי צורה. הוא אומר, הסביר שם גם בלמד ג' מה זה מקום. צריך להבין ולהפסיק לרדוף אחרי המציאות. המציאות הגשמית היא לא קובעת. מה שקובע זה הנקודה הפנימית של האדם, זה ממש לצאת ממצרים. השאלה שלך מרגיזה אותי. לא באמת, אבל אני חייב להראות לך שאני כועס.
אני כועס עליך, מכיוון שאתה רדוף אחרי מציאות. אני יודע, אתה לא. אבל אנשים ששואלים את השאלות האלה, לא אתה. אתה בטח שאלת ממקום טוב. אבל להפסיק לחפש כל הזמן מי יהיה בריא, מי יהיה גדול, מי יהיה יפה, מי יהיה חשוב. להפסיק. אז מה, לא לרצות את זה בכלל? עד 10%. 20%, לא יותר. אם ב-10 ספירות רק 10%, אם ב-5 בחינות רק 20%, אבל לא יותר. רוב הזמן תרדוף אחרי איך אתה מתייחס לאותה מציאות. המציאות הזאת באמת היא אפילו לא קיימת. זה סתם אתה נמצא בסימולציה. אז תחשיב אותה כמקום עבודה, אבל אל תחשיב אותה כאילו, וואו, זה הדבר הגדול. ישנו מציאות, מה אכפת לך? מה אתה מתעסק בזה? רגזת אותי. מרב, שלום. מה חידוש השמחה בהילולה של רשב"י דווקא משאר הצדיקים? מה הגילוי בזה שדווקא שמחים על זה דווקא? אומר, אני קצת ברשותכם ארחיב את השאלה, יש הרבה צדיקים. אנחנו רואים אפילו בגמרא שיש מחלוקות שלא התקבלה דעתו של רשב"י. מה, ההלכה לא תמיד כמותו, לא אנחנו לא אומרים טוב הכל, רשב"י. היו עוד תנאים, היה רבי עקיבא, היה רבו. ודווקא ההילולה שלו, כל כך שמחים כולם, תשובה, רבי שמעון בר יוחאי בא וגילה לנו את הנקודה הפנימית. אנחנו רבי שמעון בר יוחאי, האיש לא מעניין אותנו. מה שמעניין אותנו זה מה הוא מייצג בעולם מבחינה פנימית. הוא מייצג את פנימיות התורה. פנימיות התורה היא משמחת את כולם, כי הנקודה הפנימית תמיד משמחת את האדם. פנימיות התורה היא כנגד הנשמה. מה משמח את האדם? הנה יש פה את הספר שלנו. גם אותו ספר, ברוך השם, אומר בפרשת תולדות, אומר על יצחק, אומר יצחק היא הנשמה. מאיפה באה השמחה? השמחה באה תמיד מהנשמה. השמחה לא חס ושלום באה מהגוף. אז למה בן אדם לא מבין שהנשמה תבוא דווקא מה... אם הוא חושב שהנשמה תבוא מדברים אחרים, הוא לא מבין. אלא מה הוא אומר? אומר, ככה אומר באות, בעמוד י"ח, באות מ"ם, בפרשת תולדות, אומר, הדאו דכתיב, זה שכתוב, ולתולדות יצחק, בן אברהם, אלו הן תולדות השמחה והשחוק. מה התולדות של השמחה והשחוק בעולם? שיהיה בעולם באותו זמן בן אברהם. היא הנשמה הזוכה לכך, להיות שלמה במעלתה. אברהם הוליד את יצחק, אברהם זה צד נשמה, מבחינת חסד. אומר, נשמה מולידה השמחה והשחוק וזה העולם. נשמה מולידה השמחה והשחוק, ולא מה? ולא הגוף. רוב השמחה והצחוק בעולם בא מבידור הגוף. הצחוק שבא מהגוף הוא השטן. השטן בכבודו ובעצמו. ולכן הצחוק הוא רע לאדם. הצחוק של הגוף. אבל הכי טוב שתצחק, יש אפילו שירים כאלה. הכי טוב לצחוק, להיות שמח. שמחת הגוף מזיקה לאדם. שמחת הגוף, צחוק הגוף מזיק לאדם. רק אם זה בא מהנשמה זה שמח. מה זה שמחת הנשמה? שמחה מחסד, מהשפעה, מהכלל, מהטובות, מההצטרפות, מעבודת השם, מהתורה, מהיחד. זה שמחת הנשמה. היות ורשב"י הוא הנקודה הפנימית, הוא צד הנשמה של כל התורה. לכן כל כך הרבה שמחה יש בו. עוד נקודה, שכשיש את הכלל, הנשמה היא הכלל, היא בריאה חתיכון. בריאה חתיכון זה כמו הדבר המרכזי שהכל נשען עליו. וכל הלבושים האחרים, כל הבחינות האחרות באות ומתלבשות עליו. כל לבוש בא לגלות את אותו כלל. לכן, כל הזרמים, כל הבחינות, חסידים כאלה, חסידים אחרים, ליטאים, ספרדים, אשכנזים, קטנים, גדולים, נשים, ילדים,
כולם שמחים, למה? כי כולם גילו של הפנימיות. ברגע שאתה, אפילו בלי שהם יודעים, כולם רוצים את הנשמה. אין אחד שלא רוצה את הנשמה. תראו, בן אדם מת, לוקחים את הנשמה, מה קרה? לא קרה כלום. נשאר לך הגוף, אתה נהנה מהגוף, הנה יש לך פה את הגופה, קח אותה הביתה, שים אותה לפניך, תשתחווה אליה. מה הבעיה? למה אתה קובר אותה? שים אותה בנפתלין, נשאר לך הגופה, אתה לא רוצה את הגופה, אתה רוצה את הנשמה. וכשאתה רוצה את הנשמה, אתה מבין שאתה רוצה את רשב"י. אתה רוצה את רשב"י שבך, היא צד הנשמה. הצחוק והשמחה באים מהנשמה. אברהם הוליד את יצחק. יצחק זה הצחוק בעולם. מאיפה נולד הצחוק בעולם? מהנשמה. מאיפה נולדה השמחה והצחוק בעולם? מרשב"י. מפנימיות התורה. מהפנימיות של האדם. הוא מייצג את הפנימיות, הוא מייצג את הנשמה. לכן ממנו באה כל השמחה. לכן רואים בחוש, שמחה כזאת עצומה. ואם תגידו לי, רגע, אבל אולי פעם נראה שמחה יותר גדולה מדבר אחר, נגיד איזה זמר פופ יעשה איזה שמחה, ונראה שמחה יותר גדולה. אנחנו נענה לו ככה. לא בגלל שאנחנו רואים שכולם שמחים מרשב"י, אז אנחנו יודעים שהשמחה באה מהנשמה. אלא בגלל שהזוהר מספר לנו שהשמחה באה מהנשמה, לכן אנחנו יודעים, אנחנו לא מסתמכים על הגשמיות. הגשמיות רק באה לתת לנו אפשרות לראות את ההתבטאות של זה. ההתבטאות לא מוכיחה את הדבר. לא מוכיחים מהגשמיות על הפנימיות. את הנסתר לומדים מהנסתר. ואת הנשמה, את נשמת התורה, לומדים מפנימיות התורה. ולכן צריכים ללמוד את זה ממה שאומר לנו פרשת תולדות. אברהם הוליד את יצחק, רשב"י מוליד את השמחה.